כי תצא מחנה על אויביך, ונשמרת מכל דבר רע. אז התורה מזהירה בשעת המלחמה להישמר מכל דבר רע. מה הכוונה דבר רע? אומרת לנו התורה, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש ולא יראה בך ערוות דבר ושאב מאחריך. הדבר החשוב בשעת מלחמה זה שלהביא השראת שכינה בתוך עם ישראל. ולמה? כי זה מה שמביא את השמירה, להצילך ולתת אויביך לפניך. בזה זה תלוי כמה השראת שכינה יש יותר בעם ישראל, אז יש יותר הצלחה בין להינצל ובין להכות באויב. ועל זה אומרת לנו התורה במה זה תלוי. והיה מחניך הקדוש ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אומר החפץ חיים שבאמת במהלך כל החיים, רוב הצרות שעברו על בני אדם זה בגלל בעיות בענייני קדושה. אפילו אם אתה רואה בן אדם שהוא קדוש מאוד, אז זה בגלל בעיות בקדושה בגלגול קודם, או שלפי דרגתו הוא נטבע על דבר דק. אבל רוב הצרות שעבר על בני אדם בעולם הזה זה על ענייני קדושה. אבל נסביר בלי נדר על פיסוד למה זה שייך במיוחד לשעת המלחמה. חפץ חיים אומר זה שייך לכל שעה. אנחנו יודעים תמיד שעניין פגם הברית זה עבירה חמורה, אבל קשה לאנשים להבין למה עניין פגם הברית זה כל כך חמור. מה קרה? אדם עשה עם עצמו מה שעשה, מה זה כל כך גרוע? ביאור העניין, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שמלבד העולם שלנו יש מיליארדי מיליארדים של עולמות עליונים, ומה שקורה שם בעולמות העליונים תלוי במה שעם ישראל עושים פה בעולם הזה. יש הקבלה בין העולמות. מה שקורה למעלה זה תוצאה של מה שאתה עושה. בעולם הזה יש מצווה של פרייה ורבייה, אנשים מתחתנים, נולדים ילדים. בעולמות העליונים יש אוצר הנשמות. כל בן אדם שאנחנו רואים אותו פה בעולם הזה, לפני שהוא הגיע פה לעולם הזה, הנשמה שלו הייתה באוצר הנשמות. ואחרי זה, כשהוריו ילדו אותו, הנשמה יצאה מאוצר הנשמות ובאה לגוף שלו. אומר האריזל, אם חס וחלילה בני האדם נכשלים בפגם הברית, דהיינו הוצאה של זרע קודש לבטלה במקום בזיווג בקדושה, כיוון שהעולמות מכוונים אלו כנגד אלו, אז באותה השעה עלול לצאת נשמה מאוצר הנשמות, ובמקום להיכנס באיזה גוף, להיות איזה יהודי קדוש, איזה יהודי צדיק, להיוולד ילד יהודי זך וטהור, כיוון שזה נעשה לא בצורה של מצווה אלא בפגם הברית, אז הנשמה הולכת טועה בדרכה, ואז עלולים לחטוף את זה כוחות הרע ולהשתמש בזה בתור נשמה לאיזה שדים או לכל מיני דברים לא טובים, לכל מיני כוחות שליליים.